פעם היה תוכנית, קראו לה צינור לילה, בטלוויזיה. הם דיברו עליי. מה הם דיברו עליי? הם דיברו על מה, הם השמיעו את הקטע שאני דיברתי בשיעור, איך אני אמרתי בשיעור ככה. אמרתי להם, חבר'ה, מייקל ג'קסון היה גוי, זמר, קראו לו מייקל ג'קסון, כבר מת, הלך לעזאזל מזמן, ביחד עם החתולים, הלך. אמרתי להם, כושי, גוי, רשע, שונא ישראל, שהוא אמר במו פיו, רבותיי, אני קראתי את הכתבה הזאת, חבל שלא שמרתי אותה, אמר, הוא היה עשיר גדול, ברמות שאין דברים כאלה, הוא אמר, אני רוצה שיהיה לי כסף, ואני רוצה שיהיה לי יותר כסף, אין לי מספיק כסף, אם היה לי כסף מספיק, הייתי עושה עוד פעם שואה לעם היהודי. וזה זמר שילדים צעירים חילונים היו חותכים את הוורידים שהיו רואים אותו. מייקל! מה אתה חותך את הוורידים? טעית. מה אתה חותך לעצמך הוורידים? אתה משוגע? זה שונא אותך! ושמים את התמונות שלו בחדרים שלהם, בבחורים הצעירים. מי שזוכר שהיינו צעירים, מייקל ג'קסון זה היה... זה בית משוגעים. הוא היה כמו נער רגומי, עושה כל מיני תנועות... אין לו עצמות בכלל, ואני אמרתי שהיה לו אף עם חורים גדולים שאפשר להכניס לאחים בפנים, גרעין של אבוקדו ולהוציא. אמרתי שאפשר לראות את המוח שלו דרך האף שלו. ואמרתי שעשו לו כמה פעמים תחפחות וצבע וזה לא עזר, והוא נשאר מקומד. אז הם השמיעו את זה, רבותיי, ואישה אחת שם מדברת ואומרת, צריך לשים את הרב הזה מאחורי הסורג ובריח. מה? איך הוא מעז לדבר על מייקל? מה? אתם מדברים על הבורא, אתם עושים חרצופים, אתם עושים ארץ נהדרת, צוחקים על משה רבנו, להבדיל מיליארדי, אני מדבר על חמור, על בהמה, על סוס, על בן אדם שנתפס כפדופיל, שהתעסק עם כל בעלי החיים, עם כל מה שזז. אין משהו שזז שהוא לא התעסק איתו, הבהמה הזה. ואני צריך לתת להם דין וחשבון, סורג ובריח, וואו, רבותיי, פושע נאצי עומד לפניכם. חייסת לדבר על קודש ה... תומת התמאים על גנם.